שלום לכולם, ואיזה כיף שהצטרפתם אלינו. היום אנחנו הולכים לצאת למסע רוחני פשוט מרתק. אנחנו נצלול לתוך המחשבה והעומק של הרב פנחס פרידמן, ונגלה משהו מדהים. אנחנו נראה איך פעולה כל כך פשוטה, משהו שאנחנו עושים כמעט בלי לחשוב, לתת מטבע קטן של צדקה, קשור בעצם בצורה הכי מיסטית ועמוקה לגאולה השלמה של העולם. זה פשוט מסלול מופלא שלוקח אותנו מהמעשה הפיזי הכי פשוט שיש, ישר לעולמות העליונים ביותר. אז בואו נתחיל. טוב, אז כדי להבין את הכל, אנחנו חייבים להתחיל מהיסודות. הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת שהוא פשוט עוגן רוחני אדיר, גדולת צדקה שמקרבת את הגאולה. עכשיו, תחשבו על זה רגע, זה לא סתם עוד עניין של לעזור למישהו שקשה לו, שזה חשוב בפני עצמו, כן? אבל יש פה מנוע רוחני. הצדקה היא סוג של זרז. היא ממש מאיצה את התהליך הקוסמי הזה שנקרא גאולה. אבל איך הקסם הזה בדיוק עובד? בואו נתקדם ונראה איך הפסוקים עצמם רומזים לנו על הסוד הזה. כשאנחנו פותחים את ספר דברים וקוראים על מצוות הצדקה, יש שם ניסוח שחייב לתפוס לנו את העין. התורה אומרת, לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך מאחיך האביון. המילים אחיך האביון הן קצת חריגות, לא? זה מזמין אותנו לשאול, למה התורה כל כך מדגישה את הביטוי הזה? מי זה באמת אותו אח אביון שהתורה כל כך מבקשת שלא נאטום את הלב שלנו כלפיו? ופה חברים, אנחנו נחשפים לפירוש פשוט עוצר נשימה של אור החיים הקדוש. הוא מגלה לנו סוד עצום. דרך הרמז, אותו אח אביון שאנחנו קוראים עליו, הוא לא רק האני שיושב בקרן רחוב. זה מלך המשיח בעצמו. כן, שמעתם נכון, המשיח נמשל ואותו אני. הוא פשוט מחכה, משתוקק, ממש מתאווה לרגע שבו הוא סוף סוף יוכל לבוא ולגאול את כולנו. הוא נמצא במצב של עניות בגללנו, בגלל המעשים שלנו. הוא בעצם מחכה לצדקה הרוחנית שלנו שתשחרר אותו. וכדי שממש נרגיש את העוצמה של ההמתנה הזו, הזוהר הקדוש מתאר מפגש מצמרר בין רבי יהושע בן לוי למלך המשיח. כשהמשיח שמע שעם ישראל יושב בגלות ומצפה לבואו, מספרים שהוא פשוט גאה בבכייה. הוא בכה מתוך תשוקה כל כך עזה, תשוקה שעדיין לא התממשה, לבוא ולגאול את העולם. הוא נמצא שם כאילו קלוע, עומד בפתח כמו אני, ומחכה שאנחנו נעניק לו את הפעולה הזאת שתפתח לו את הדלת. עכשיו בטח תשאלו את עצמכם, איך באמת האור החיים זכה לראות כזה רובד עמוק. הבית הארון מקרלין נותן איזה הסבר פשוט מדהים. הוא שם לב שהאור החיים חתם את הדברים שלו במילים משיח השם שמו חיים. מה זה אומר? שבאור החיים הקדוש עצמו היה ניצוץ מנשמת המשיח. ההשגה הרוחנית המטורפת הזו הגיעה מאותו חיבור פנימי עמוק ואמיתי לנשמה של הגואל. אז בואו ניקח את זה עכשיו לפרספקטיבה ההיסטורית שלנו. כולנו הרי יודעים שהבית השני חרב בגלל דבר אחד, שנאת חינם. אז, איך מתקנים את זה? מה התרופה? אהבת חינם. וכשאדם לוקח כסף, כסף שהוא עבד קשה בשבילו, שהוא הרוויח בזיעת אפו ונותן אותו מתוך רחמים ואהבה ליהודי אחר, חברים, זוהי אהבת חינם בצורה הכי טהורה וזיקוקה שיש. פעולת הצדקה היא לא רק מעשה טוב. היא אשכרה מתקנת את השורש שהביא לחורבן, ובזה היא בונה לנו את הבית השלישי, לבנה אחר לבנה. אבל רגע, ההשפעה של זה היא לא רק היסטורית. אנחנו מדברים פה על משהו קוסמי לחלוטין. במציאות של הגלות, ובמיוחד כשיש כוחות של הסתרה שמיוצגים על ידי המלאק, שם השם פשוט אינו שלם. כמו שכתוב בפסוק, כי יד על כס יהי. מה זה אומר? האותיות י' וה' נשארו מחוברות, אבל האותיות ו' וה' פשוט התפצלו וחסרות. יש פה נתק, ממש חלל קוסמי שמפריד בין השמיים לבין הארץ בגלל החושך שיש בעולם. המשמעות של הנתק הזה היא פשוט מרתקת, תקשיבו טוב. ראשי התיבות של המילים ישמחו השמיים יוצרים את האותיות י' וה'. כלומר, למעלה בשמיים, השמחה והגדולה של הבורא תמיד גלויות, אפילו כשאנחנו בגלות. אבל ראשי התיבות ותגל הארץ, שזה האותיות ו' וה', הן חסרות. פה למטה, בעולם שלנו, על פני האדמה, השמחה לא שלמה. ההתגלות הזאת תושלם רק שהשכינה תחזור לארץ, והאותיות האלה, הו' וה', יחזרו סוף סוף למקומן. ופה הבעל שם טוב הקדוש בא, הוא מאיר לנו את הכל בצורה מבריקה פשוט. הוא אומר, תסתכלו על המילה גאולה בעצמה, הסוד מסתתר ממש שם. המילה גאולה מורכבת מהמילה גל, ומהאותיות ו' וה'. אתם מבינים? כשאנחנו מדברים על גאולה, אנחנו בעצם מתחננים שהשם יגאל את האותיות ו' וה' שחסרות לנו בגלות, וישלים את השם הגדול שלו בחזרה. זה כל כך יפה. וכאן בדיוק נכנס הארי הקדוש ומחבר אותנו בחזרה למעשה הפיזי של הצדקה, עם כוונה מיסטית אדירה.
הוא מסביר שמי שנותן צדקה לא סתם מעביר כסף, הוא פועל אקטיבית באותו רגע ממש כדי לאחות את הקרע הקוסמי הזה. מעשה המתינה לוקח את האותיות החסרות ו' וה' ומקשר אותן בחזרה למעלה אל היוד וה'. וככה אנחנו יוצרים את הצירוף ו' ה' יוד ה'. זה אומר שהפעולה הפיזית הכי גשמית שלנו הופכת למנגנון רוחני עצום שמחבר עולמות. עכשיו, בואו נדמיין את זה יחד, כי האנטומיה פה פשוט מרישה. הארי ז"ל מראה לנו איך השם ו' מקודד בתוך הגוף שלנו בזמן שאנחנו נותנים את הצדקה. שימו לב, הזרוע של האדם שנותן, הצורה שלה היא כמו האות ו'. 5 האצבעות שלו שאוחזות במטבע, זה כנגד האות ה'. המטבע הקטנה עצמה היא האות י', ו5 האצבעות של העני שמקבל את המטבע, שוב הן האות ה'. אתם קולטים? התנועה הפשוטה של להושיט יד ולתת צדקה ממש מציירת ומרכיבה את השם האלוקי הזה ו' במרחב הפיזי. אז עכשיו נשאלת השאלה, למה כל כך חשוב ליצור דווקא את הצירוף הזה והיה? הגאון מווילנה והמדרש נותנים לנו פה כלל ברזל בתורה. בכל מקום שבו כתובה המילה והיה, זו תמיד לשון של שמחה. לעומת זאת המילה ויהי מסמלת צער. אז המסר פה ברור, זה ממש לא מספיק רק לתת צ'ק. כדי שבאמת ניצור את הייחוד הקוסמי הזה, הנתינה חייבת לבוא עם חיוך, בלב שלם, ומתוך שמחה אמיתית, שמחה עצומה שעולה על גדותיה. וכדי להבין כמה כוח יש לשמחה הזו, אנחנו צריכים לעשות רגע זום אאוט, ולהסתכל על ציר הזמן של העולם. בתלמוד יש דיון מרתק. מתי נברא העולם? בתשרה או בניסן? רבנו תם בא ועושה שלום בין הדעות בצורה גאונית. הוא אומר ככה, בתשרה, העולם רק עלה במחשבה להיבראות. אבל בפועל, במעשה ממש, העולם נברא בניסן. יש לנו פה מחשבה מול מעשה. תזכרו את זה. הארי הקדוש לוקח את הרעיון הזה צעד אחד קדימה עם דימוי מאוד חזק של חיים. תשרי הוא שלב העיבור. כמו ההיריון שמתרחש בסתר, עדיין לא רואים הכל בחוץ, זו תקופת הכנה. בגלל זה אנחנו אומרים בראש השנה, היום הרת עולם, לשון היריון. וניסן? ניסן זה כבר הלידה. זה הרגע שבו הכל יוצא מהכוח אל הפועל לעיני כולם עם כל הניסים והנפלאות של יציאת מצרים. והנה הדבר המדהים. העיקרון הקוסמי הזה של מחשבה בתשרי שמובילה למעשה בניסן, זה בדיוק, אבל בדיוק, התוכנית של הגאולה העתידית שלנו. הגאולה מתחילה את המסלול שלה, את אותו עיבור ומחשבה ראשונית, כבר בחודש תשרי. אבל רק חצי שנה אחר כך, בחודש ניסן, היא אמורה לצאת לפועל במציאות. בלידה של גאולה שלמה ואמיתית. אבל, וכאן יש אבל גדול, יש לנו פה אתגר רוחני. הרי ידוע שחודש תשרי נשלט על ידי מידת הדין, ימי הדין, משפט קפדני. חודש ניסן לעומתו הוא כולו חסד ורחמים טהורים. עכשיו, אם הגאולה מתחילה להירקם בתשרי, יש סכנה שהיא תתחיל תחת אנרגיה של דין קשה ושפיטה נוקשה, וזה משהו שעלול חלילה לעכב או להקשות מאוד על כל התהליך שאנחנו כל כך מחכים לו. אז מה הפתרון? איך אנחנו ממתיקים את הדין הקפדני הזה של תשרה? כאן נכנס לפעולה נשק סודי וחזק מאין כמוהו. רש"י הקדוש כותב במפורש, מתנות עניים, כלומר הצדקה, יש להן את הכוח להפוך את מידת הרוגז והדין למידת הרחמים. פשוט ככה. הצדקה שאנחנו נותנים נכנסת למערכת ההפעלה הקוסמית, ופשוט הופכת נוקשות ודין לרכות וחסד. אז כשמחברים את כל הפאזל הזה יחד, תראו מה קורה. כשאנחנו נותנים צדקה בחודש תשרה, ואנחנו מכוונים בראש שלנו את השם ו' זאת אומרת שאנחנו נותנים מתוך שמחה אמיתית, פורצת גבולות, אנחנו בעצם ממתיקים את הדין בדיוק מנקודת ההתחלה, ממש ברגע העיבור של הגאולה. אנחנו מבטיחים שהגאולה הזו תיוולד ותצמח בתוך עטיפה של רחמים גמורים מהמחשבה הראשונה ועד הביצוע. אז אחרי כל המסע העמוק הזה בתורתו של הרב פנחס פרידמן, בואו נוריד את זה לתכלס. מה אנחנו לוקחים מזה? לחיי היום-יום שלנו. קודם כל, עלינו להקפיד לתת צדקה באופן קבוע וברוחב לב. שנית, כשאנחנו רואים את האביון, בואו נזכור שהוא בעצם ייצג את המשיח שמחכה לפעולה שלנו. דבר שלישי, כשאתם נותנים את המטבע, נסו לדמיין את הצירוף נוצר ממש שם, ביד שלכם, במטבע וביד שמקבלת. והכי חשוב, תעשו את זה בשמחה, תחייכו, כי כשאנחנו נותנים מכל הלב, אנחנו הופכים דין לרחמים. ובנקודה הזו,
אנחנו נשארים עם מחשבה שפשוט מעיפה את הראש. תחשבו על זה. אם פעולה כל כך קטנה, פשוט להעביר מטבע מיד ליד, אבל עם הכוונה הנכונה ועם ים של שמחה, יכולה לחבר את השם של בורא עולם, להמתיק את הדינים הכי חמורים למעלה, ולהביא גאולה לעולם כולו. תארו לכם, מה היה קורה עם קהילות שלמות, אם כולנו היינו מאמצים את אהבת החינם הזו ביחד. הרי הכוח לשנות את המציאות נמצא ממש פה, בקצות האצבעות שלנו. אז קדימה, בואו נשתמש בו. תודה רבה שהייתם איתנו במסע המדהים הזה, ונתראה בשיעור הבא.